החסד של האדמו"ר מגומרנה מבט אחר ומעניין על המשנה שלמדנו אתמול ושלשום. תודה רבה. אז ברשותכם רציתי להציע בפניכם. אנחנו בנם שלושה ימים במשנה אחת, אבל לא נורא. אף אחד לא רץ אחרינו. אז ייקח שנה ונגמור את המסכת, אבל אולי יצא מאיתנו משהו. משהו טוב ומועיל. יש לנו 20 דקות עד ערבית, נחטוף אותם. רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיעברו לו האדם? אני לא חוזר מה שדיברנו את מה ששם, רק מוסיף קומה נוספת. נדבך דק נוסף, יפה. איזו היא דרך ישרה שיעברו לו האדם? פירש רבנו הקדוש, רבי יצחק יעקב מלובלין, החוזה הקדוש. ידוע שהיה אצלו גילוי שכינה בפועל, ממש. יש סיפורים נוראים על הגילוי שכינה שהיה אצל החוזה הקדוש. זה משהו מבהיל את הנפש. היה גאון קדוש, נראה לי נכד של ישר דברי נכד של ישר דברי אמת, או שאשתו נכדה של ישר דברי אמת, משהו. לא, הוא נכד של ישר דברי אמת מצד האמא. בשמו אל אליר משהו. הוא היה רופא עצום, היה גם בעל רוח הקודש גדול, היה גם אדמור גדול, גם רופא גדול. כמו הרבם כזה. מאיפה הוא למד את כל הרפואה? הוא עשה ליל הסדר עם החוזה, והיה ילד קטן, אז הוא נשכב מתחת השולחן. כשהחוזה מלובלין אמר, ובמורה גדול, זה גילוי שכינה. הוא ראה בפועל איך כל הגוף של החוזה נהיה שקוף, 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 ובשנייה אחת הוא למד את כל חוכמת הרפואה. את כל מבנה גוף האדם, על כל המרכיבים וכל הסיטואציות, וכל הרפואה ברגע, ילד בן 6. נתון נוסחות לגדולי הרופאים, מתוך שנייה של השראת שכינה. זה צדיקים, אין שאלות. תראו מה זה. אז אמר החוזה הקדוש, שאין צדיק דומה לחברו. 70 פנים לתורה. 70 דרכים גם, ושיטות. לכל אחד יש דרך משלו, דווקא מינה. אתה חושב שנכון לנהוג באופן כזה. ראית מי שנוהג הפוך, אל תזלזל. גם יש לו דרך. אתה נוהג ככה, הוא נוהג אחרת. אפשר שאבותיו נהגו אחרת. אין לך כמעט מנהג אבות שאין יסודותו בערב הקודש. אתה לא יכול לדחוק ולדחות שום מנהג. יש מנהגים של סברת הכרס, רוב מנהגים אבל. יש להם הרבה, הרבה, הרבה עניינים ומסורת גדולה מאוד. אז אתה לא יכול אף פעם לעשות השוואה בין אחד לחברו. לכן אין צדיק דומה לחברו. בין בריאה דומה לחברתה. כל אחד מעשיו משונים, זה דרכו. למשל ללמוד כל הזמן זוהר וסודות התורה. הנשמה שלו רק בפנימיות. הוא יגע בגמרא, יגע בזה, הוא מיד יראה את כל הצירופים והסודות והרזין שבגמרא. לא, העין שלו מראש, לא רע פשט, היא רואה ישר קבלה. זה העין שלו. ויש אחד, גם בקבלה ולך פשט ופלפולים. כי הוא בא במקום אחר. יש אחד שכל חשקו ומרצו, וכל נפשו ונשמתו, זה רק ברזין דאורייתא. יש אחד בגמרא ופוסקים. יש אחד בגמילות חסדים. אחד, קשה לו מאוד ללמוד, אבל תן לו כל היום לעזור לאנשים, כל היום להטיב עם אנשים. את הדם שלו ייתן למען אנשים. אתה יכול לזלזל, חס ושלום. זה קודש קודשים. זה גמילות חסדים, זה דרכו בפרישות מבני אדם. ובשמירת הדיבור ביותר. יש אחד כל יום תלו להתבודד ולהסתגר באיזה חדר, גם הגיע בכנסת באיזה עזרת נשים, באיזה חור, באיזה פינה. הוא תשמע ממנו מילה ציוץ. ויש אחד מעורב בעניונים, אקשניסט. אבל מצד שני הוא שמח, הוא עושה שמחה לכולם, הוא מכיל את כולם, הוא עוזר לכולם. כלומר, הרבה הרבה דרכים ושיטות תמצא בין בני אדם. ולכן באתן אל הזיר, שכל אחד יהיה לו תפארת ממעשיו. שאדם מבחר בדרך, בצורה עקבית,
ברורה ומסודרת. עקבית ברורה ומסודרת. ולא יפלה מעשיו. העקביות בדרך היא מאוד חשובה. מה הסכנה? אתה מתחיל משהו, אחרי שבועיים קופץ משהו אחר. אחרי חודש משהו אחר. אחרי חצי שנה משהו. התחלת דרך, קו, שיטה, זהו. פעם הבאה תרים את הראש עוד 40 שנה. התחלת סדר לימוד, פעם הבאה שני עוד 30-40 שנה. גמרת, קדימה, עוד פרק, עוד חלק, עוד מהלך נוסף. אבל יוחז צדיק דרכו מבלי להניחו. כי זה שורשו ותיקונו. אתה יודע למה אתה נמשך לפנימיות יותר מנגלה? כי השורש שלך בפנימיות. אפשר שבגלגול קודם, כבר השלמת כל החלקים שלך בנגלה. וזה חלק כבר סגור אצלך. יש אחד שלומד גמרא בשקיקה, כי זה בדיוק מה שחסר לו. ויש אחד לומד פנימיות וקבלה וזוהר וחסידות ודברים עמוקים ביותר, כי זה בדיוק הסיבה שהוא כאן בעולם. ויש אחד שעסוק כל היום בחסד, כי זה הסיבה שהוא נמצא בעולם. זה שורשו ותיקונו. לכן אל תקפוץ. ותפארת לו מן האדם. שאינו הולך בדרכו, אף על פי כן, תפארת לו. שכל אחד אומר, אני איני ראוי להנהגה קדושה כזאת, שנהג בה חברי. מעשה חברו, תפארת לו. כמו אחד, עושה כל יום בשעה סופוסקים. אמרו לו, תלמד, תעשה כמו חבר שלך. תלמד קבלה, תלמד חסידות, תלמד זוהר. אמרו, איפה מה אני מחיה? זה ראוי לזה, חבר שלי. אני איפה אני? יש לי עוד הרבה זמן להגיע לזה. תכבד אותו במקום שלו. תכבד כל אחד בדרך שלו. זה אומר גם שלא לקנטר אף אדם. גם לא נראה לך, זה זכותך, אבל לנו לימדו 70 פנים לתורה. 70 פנים לתורה. יעין גמטרי הסוד. סוד גמטרי 70. 70 פנים לתורה. גם אצל אבותינו אתה יכול למצוא את זה. שבאו מחוץ לארץ וכל מיני ארצות. גם בכל ארץ עצמה אלה הם כמה וכמה דרכים ושיטות שונות. היום אתה תראה דברים אחרת לגמרי. לפני כמה ימים יושבתי איזה יהודי מבוגר שבא מג'רבה. הוא סיפר לי על שיטת העיון שלהם, איך הם למדו שם. סבא שלי סיפר לי איך הם למדו במרוקו. דיברתי עם זקנים אחרים מרוקאים שלמדו בישיבות קדושות שם, זה דיינים גדולים. הם תיארו לי מהלך שונה לגמרי. דיברנו עם חכמי אשכנזי איך הם למדו אחרת לגמרי. כל ארץ איך שהם את השיטות שלהם. אתה יכול לזלזל בזה או בזה? לא. באף אחד לא דומה לאף אחד. ומכולם יצאו גדולים וקדושים. כלומר, כל אחד בדרך שקיבל מאבותיו, להתמסר אליה, אבל יהיה עקבי עליה. ויהיה שמח בה. אמנם תמיד יש מקום להוסיף, ונכון להוסיף, אבל בשום אופן שלא יהיה צד של זלזול של אדם בדרך אחרת. זה מצוי בין החסידים והליטאים. הליטאים מתנגדים לכל צד של חסידות. וחסידים, הם נוטים יותר לכיוון, ובא גם בזה, לא לזלזל אף אחד. אתה לא חושב כמוהו, זכותך. אבל מפה ועד להוקיע או משהו לא צריך. אם כי שאנחנו ראינו בעיני בשר שמי שרגיל להתנגד, כל דבר הוא יהיה מתנגד. גם תביא לו יעלום הכי טוב, הוא נמצא ביעלום הזה, זה דופי. וזה לא מידה טובה. צריך גם עוד להעריך כל אחד. אני למדתי מאבא שלי, אחד מהדברים האפיינים ואולי המיוחדים שהיה לאבא, עטרת ראשון הרב יורם, הוא לא סתם נקרא רב פעלים, כי הוא היה רב פעלים. הוא לקח מכל דרך את המהות שלה. למשל, בחסידות יש 60 דרכים שצום הבעל שם טוב. מכל זרם הוא לקח משהו. מעולם הליטאי יש את המעלות שלו. לספרדים יש את המעלות העצומות שלהם. לאשכנזים יש את המעלות. הוא לקח מכל אחד כפית. לא הרבה. תיקח 2-3 כפיות של ברסלב, ו2-3 כפיות של חבד, ועוד כפית של גור, ועוד כפית של בלז, ועוד כפית של ויז'ניץ, ועוד כפית של ליטאים,
ועוד כפית נוספת של דרכים נוספים בתוך הליטאים. כמה שהוא מחזון איש. ותיגע גם הספרדים כמה, והמקובלים כמה. הוא בעלה דרך מאוד מעניינת. לכן כל אחד מצא חיבור איתו. מפועלים פשוטים, לקשי יום, לעשירים, לשועי ארץ, לשרים, למלאכים, לשרים, לרוזנים, לראשי ישיבות, לתמיד החכמים, לרבי נערים, למקובלים, למגידי שיעורים למיניהם, לדיינים, כל מיני סיטואציות. לכל מיני אנשי מפתח, בכל מיני תחומים, כולם מצאו שיחה איתו, כולם מצאו עניין, כולם מצאו קשר עמוק, למה? כי זה דרך שמכבדת כל אחד. כל אחד מצא את עצמו בתוך הדרך, זה דרך כוללת. זה דרך ישרה שיעבור לאדם. אם רואה בחברו דרך, ואינו יודע אם יעבור לו דרך כזה, או אינו שייך לו, כמו שרואה חבר שלו ימשך כל הזמן לפנימיות וקבלה. הוא ממש נבלע שם בשמח ומתלהב ומבסוט. לפעמים יש התלהבות של התחלה, זה לא שווה הרבה. אבל אם מישהו שחי במקום הזה, אז הוא נושם את המקום הזה גם עשרות שנים. אדם מתלבט, אולי זה שייך גם לי או לא. אולי זה דרך טובה, אולי זה לא דרך טובה בשבילי. תסתכל כל שהיא תפארת לא עושה. כמו שאמר דוד המלך מגודל האהבה, שהייתה לו להשם דבר, בדוני תתדל נפשי. מהללו מפארת אהבתו לבריות. אפל פחין תפארת לו מהאדם. שמו ענבים מההתפארות שלי וישמחו. אם תראה שאבא אמר לנו ככה, תורת אמת, הסימן שלה, שמביאה את האדם לידי נמיכות. ביטול והכנעה, ענבה. ישבת בשיעור, יצאת מצד אחד שמח ומחוזק מצד שני, עם הכנעה, מענבה, ותורת אמת. לך אחרי הדרך הזאת. יצאת מנופח, אלו פח, עד השמיים, סימן של שקר, לך משם. אבל פרחי תפארת לא מן האדם. עדיין זה דרך ישר והגון, ילך בדרך זה. ויבא, שנובע וקיום, זהיר, מה זה זהיר? מאיר, שון זוהר. באור צח, אור אינסוף. כמו ננסה לדבק בכל פעולה שלך בשכינה הקדושה. שאין אתה יודע, נתן שכרה של מצוות. כמו שביאר עטרת ראשנו, רבנו הגדול, מרן האלוקי, משרה בעל שם טוב, שדיבור אחד קטן, עם זהירות ודבקות, כל החלה לאלמה, איני יכול לקבל בשכרה. כמו שאדם זוכה, שהוא מכוון דעתו, ודיבור שלו, מתכוון לשם שמיים. כל מילה שיצאת מהפה שלו, בכוונה תורה, לשם שמיים. לדבקות בשכינה, לקדש את שמו יתברך, אם זה בתורה, בתפילה, פשיטה, גם זה בחולין, כל דבר, איפה מגדל כבוד השם, מתגדל כבוד השם בידו. ועיקור הבהירות והזהירות. והווה מחשב ושוקל, כי הפסד מצווה, כמו גרעין שנפסד לגמרי קודם, שנחדש לשמוח. כן, תחשוב, הפסק וביטול וקטנות, שיהיה לך קודם המצווה. אם תזכור למתקו להתגבר, תזכה לעשות את המצווה, דרך כך מדרגה גדולה, ובנועם גדול. איזה סוד. כמו שרוצים לזרוע איזה זרע באדמה, נגיד איזה תפוח אדמה. בשביל שנקבל שתיל, שיציא לנו זמר, חייבים שתפוח אדמה, הראשון הנזרע, יעבור שלב שנקרא ריקבון. כי אם הוא להרכיב, לא יצא שום דבר חדש. מאותו דבר, לפני שאדם מגיע לאור גדול, חייב לבוא בחינה של ריקבון. רגע, שעובר עיקרון, בשלב הראשון, עלית פוח אדמה אחת, עכשיו גם אותו אין. זה חורה הפסיד, לא? חכה עכשיו, תחכה חודשיים, תקבל איזה 100. אותו דבר, זה משהו נפלא מאוד. כמו גרעין שנפסד לגמרי קודם, שנתחדש לצמוח. ככה לפני כל מצווה, לפי הגודל והמעלה של המצווה, תראה פתאום את הכבדות שתבוא עליך. פתאום אין לאדם כוח, אין לו חשק, פתאום הוא עייף, הוא גם רעב, גם מזמן לא דיבר עם אשתו, גם מזמן לא היה ככה, וגם. אז מתי דברים אפילו למוח?
זה נקרא ביטול וקטנות. זה דבר שמבטלים את דעתו מהמצווה, מביאים אותו לקטנות שהוא עייף, אין לו כוח, וגם קולים אולי בבית, וגם טענות של שטות. ברוך אתה, אדוני, לא מלך העולם שקודם בו. אם תזכה למתקור, כלומר, אם תזכה, תתגבר על עצמך, ולהתהפך. דווקא אז להיכנס למצווה במלוא המרץ, במלוא הכוח, תזכה להשגה עצומה. המאמץ הזה שאתה עושה מלמטה, כי לפי ערך גודל, הפסד וביטול, ככה אחר כך שנתחדש להעיר, הוא האור והשכר. אתה מתאמץ מלמטה, זה אפלה גדולה שאתה אומר. אתה מתאמץ ממש, כמו תפוח אדמה שמרכיב. השלב של הריקבון הוא קשה. אבל תזכור אחר כך שהוא יהיה פי מאה. פתאום אתה מגיע לזה השגה בלימוד תורה ותפילה, לאין ארוך. אתה מגיע להשגה גבוהה, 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 לאין קץ. שמע, יש אדם הולך 10-15 שנים עם מועקה בלב לאיזה טעות בחינוך, לאיזה דילמה שיש לו, משהו אישי שלא יודע תשובה, לא נעים לו לדבר על זה. וסוחב את זה, לפעמים אדם, כל מיני תקלות מעבר, כל מיני עניינים. פתאום מתוך מאמץ של מצווה, אתה מקבל מתנה מהשמיים, בום, מבריק לך מהלך שלם במוח, יישב לך הכל. ברגע אתה מקבל תירוץ של 30 שנה. זו מתנה גדולה. כלומר, לפי גודל המאמץ וההתגברות לפני המצווה להפוך מקטנות לגדלות, כך גם גודל ההערה וההשגה שאתם נזכה בהתאם לכך בזמן המצווה. בשכר, תענוג ההתלהבות. פתאום אדם מקבל כוחות עליונים. אבל, להבדיל ביצר תוקפו לעבירה. ומבטל אותנו, התלהבות לעבירה. תחשב אותה כנגד ההפסדה. אם היה כזאת התלהבות, וכזה תענוג על השם, לדבקות בהשם, איך הוא היה מרגיש? לאין ארוך. כלומר, להבדיל, שדם שקוע בחומר, הוא דומה בשמיים למחילה מהכבוד שבית המדרש בציבור הקדוש, כמו חזיר בתוך הדינוף, שחזיר מתלהב מאוד בתוך ההשפעה. אבל שזה הוא חזיר והוא תוך ההשפעה. פי חזיר כצועה דמי. כי לפי ערך ההתלהבות שיש לאדם רע, אם יזכה, יהיה לו כל זה בקדושה בעולם הזה, בעולם הבא לאין שיעור. כמו שיצר התוקפו ומסית אותו למקום מסוים ומלהיב אותו, הוא מכניס לך לביוב. אם אתה יודע להפוך את זה לכוונת תורה לשם שמיים, במקום התלהבות בעבירה, התלהבות למצווה, לקודש, לטהרה, אז הגודל של התענוג שתזכה גם במעדה, גם במעדת, יהיה לאין ארוך. פי אלף. ודע מה למעלה ממך. אז מי זה עבירה? לידי עבירה, זה יצרה שנקרא עבירה. וזה אמר, אדם הלמעלה ממך. מקומה שלמה הוא ממך. כשאתה מקדש עבריך, אתה עושה כביכול צורה וקומה למעלה, כמו שנראה לנביאיו, והיא רואה ושומעת, עין רואה ואוזן שומעת. ככה הקדוש ברוך הוא היה מתגלה לנביאים. כלומר ככה, בוא נסכם. מהמשנה הזאת יוצא שכל המדרגות שאדם יזכה, תלוי בעבודה הפנימית שלו. אז כל אדם חייב לעבור ימים של קטנות, שעות של קטנות. מה זה קטנות? צמצום המוח, מפריע לו, כל מיני רגישויות יתר. ואם אז הוא יהפוך את הקטנות הזאת לגדלות, להתלהבות, למתיקות, לקדושה, ללעת קודש, הוא יזכה להשראת שכינה וגילוי שכינה ביותר. כמו שכל יום יקדם לו לילה. ולפני כל זריחה תבוא שקיעה. ולפני כל אור גדול יבוא חושך. ככה
עשה השם גם בנפש האדם. אז יצא לנו מהיום הזה, מהשיעור הזה, דבר מאוד יפה. קודם כל, הרבה דרכים בעבודת השם. וצדיק באמונתו יחיה, ואסור לבטל ולזלזל באף דרך. מאידך, אם תזכה, תדע ללמוד מכל אחד את החלק הטוב שלו. ולברור מהכל את החלקים הטובים ולהפוך הכל לדבר אחד. המנוע שירים את האדם ויגדל אותו, זה ההתלהבות והשמחה והחיות הקדושה בעבודת השם. וזה מדרגה מאוד מאוד גדולה, יפה. רווחנו. מבט ממש יפה. אז אם ירצה השם שבוע הבא, אנחנו נמשיך במשנה בית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.